שלום רב לכם וערב טוב מברצלונה. זה האצטדיון האולימפי בברצלונה שערך את המשחקים בשנת 1992 וכיום משמש כבית של קבוצת אספניול. אנחנו ניצלנו את המשחק הזה כדי לשמוע קצת מהאוהדים הספרדים. מכבי חיפה תצטרך להציג יכולת מדהימה כדי לעבור כאן את אספניול. Hasta mañana. כן, Hasta mañana, יפה. שחקני אספניול התייצבו הבוקר בשדה התעופה בברצלונה לקראת היציאה למשחק בשמינית גמר גביע וופא שיערך בישראל נגד מכבי חיפה. Resultado. ¿Qué va? 1-1. 1-1. Entonces no van a ganar. En Barcelona 3-1. אנחנו היינו ביום חמישי יחד עם חברי מועדון האוהדים של אספניול שצפו ביחד בשידור ויצאו מהמשחק ברגשות מעורבים. אז פזית לא תהיה לבד מחר בברצלונה, אה? לא, תקשיב, מישהו אמור היה למלא את המשימה הכבדה הזאת, לטוס עד לברצלונה. שלום, לרון פלדהיים, ערב טוב. כן, ערב טוב, זוהר, בואנה נוצ'ס לכל הצופים שלנו בבית. כפי שאתם רואים, אנחנו כבר ממוקמים בברצלונה. פזית ברוז שליחתנו שם מביאה את המקומות שלא כדאי לפספס, אחרי שהשמש שוקעת. טיפ קטן, מי שמדבר איתכם, לא להתקרב אליו, הוא גונב מכם בזמן שהוא מדבר איתכם. בוא נמריא לשדה התעופה בברצלונה, שם נמצאת פזית בראש. כן רון, לפני שעה קלה נחתה מכבי חיפה בשדה התעופה בברצלונה. אם אנחנו משחקים כמו שאנחנו משחקים בליגה, אז את יודעת מה יהיה. אני מקווה מאוד שנציג יכולת טובה ונשמח ביום חמישי בערב. יש בחזרה אליך רון. פזית, אנחנו יודעים שאתמול בערב היו כאן קרוב ל-300 מאוהדי מכבי חיפה שחיפשו רק לבלות, ואנחנו שמענו שאת הצטרפת אליהם. אני לא נשארת חייבת לאף אחד. אתמול במרכז העניינים, כשאני משוטטת עם המצלמה, העדשה שלי קלטה שני אנשים מאוד מאוד מוזרים. אני רון פלדהיים, איציק אהרונוביץ', פזית ברוז מהמונג'וויק, אומרים לכם להתראות, ואנחנו כמובן נהיה כאן גם מחר.